מאז ומעולם היה דמות ומודל לחיקוי עבורי, ואחרי שני האירועי המוחיים שעבר, אנחנו נחשפנו לעולם שהוא עולם שותק. ובקיבוץ, אנשים, אני לא מדבר ולא שומר, אז אנשים רואים אותם, כולם יודעים שאני עתיק. אבא שלי, לפני האירוע, לא ידע בכלל מה זה אומנות, ציורים, חמר, ואת הפסל הראשון שהוא עשה, ואת הציור הראשון שהוא עשה, היינו בשוק. מאיפה זה בא? מאיפה הדבר הזה בא? שאבא, כשהוא קם והתעורר מההלם הראשוני, הביא לנו, לכולנו, בעצם איזשהו מסע לגלות עולם חדש, מסע שאנחנו מגלים כל יום את אבא שלנו, בכוחות, בעצמות, בתעצומות נפש שיש לו.